היום אנחנו הולכים לשחק סטמבל גייז, למי שאוהב ולמי שלא. ואם יהיה פרסומות תתעלמו מזה, אם יהיה קצת בקטע אם תשימו לב. טוב, יאללה, אוקיי, נתחיל לשחק בסתם מפות רנדומליות שסטמבל גייז עשו אותם כרגע, שיהיו. טוב, יאללה, אפשר לייצר גם מפות. אולי אני אייצר בסרטון אחת. אוקיי, אנחנו החשמל שמה. אוקיי, 1, 2. הקפאתי אותו. תמיד שיש הרבה אנשים אני קופץ להם על הראש ועושה צ'יטים. אז אוקיי, אוי. אוקיי, הצלחנו. סבב הראשון. בואו נראה מה עם השני. אם נצליח או לא. אוקיי, יאללה. אוקיי, נלך ככה. אני כל הזמן תופס על האיש הזה. לא, זה לא אותו איש. התבלבלתי. אוקיי, הצלחנו גם את השלב השני. עכשיו אנחנו עוברים לשלב השלישי. אוקיי, יאללה. אוקיי, זה שלב קשה, אבל אני יכולה לעבור את זה. אוקיי, נהפוך להיות בלתי נראים, שאף אחד לא יעשה לנו כלום. 2 כבר הפסיד. אוי לא. המטרה שלנו בסרטון זה לנצח משחק אחד. רנדומלי. לא את זה, זה לא נחשב. אוקיי. איי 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 איי. טוב, לא נורא. אפשר גם להמשיך. אוקיי, נמשיך. חכו שנייה. בואו נחשוב פעמיים. יש לנו בבטל פאס לקנות דברים. את זה כבר קנינו. 3 לא הקראנו.
מה יש ב4? יש ב5, לא, סתם גרוע, סתם, זה טוב לי. 7, אוקיי, זה טוב לי. טוב. אוקיי, יאללה. טוב, נתעלם מזה. אוקיי, ניקח את זה. אוקיי, נחליף סקין קודם כל. חכו. אני חייב לייצר מפה. סתם, בוא נזרוק. לא. אוקיי, נשים טלפון. בטלפון. לא את זה, לא התכוונתי לזה. אני רוצה ליצור אחד. יצירת. אוקיי, נשים שזה יהיה שם. אוקיי, אנחנו הולכים לייצר משחק. זה סטמבל גייז. אני לא יודע מה הולך להיות כל כך טוב, אם זה הולך להיות טוב בכלל. אוקיי, זה הסוף. אוקיי, נראה שזה הולך להיות סופר קשה. כמה חשמל יש לי? אוקיי. איך אני תופס את זה? מה רגע, אני לא יודע לשחק. לא, אני לא יודע לתכנת את זה. יש, הצלחתי. אוקיי. אנחנו צריכים לשים את זה פה. זה הולך להיות ככה, אתם צריכים לקפוץ ככה, אוקיי. אנחנו צריכים את זה כרגע. איכשהו לעשות את זה כמו שעשיתי מקודם. איך אני עושה את זה אבל? אני לא יודע איך עושים את זה. אם מישהו מכם יודע איך עושים את זה, שיכתוב לי עכשיו בתגובות. הנה. אוקיי. זה אמור להיות ככה. מי שיצליח, יצליח. אז פה אנחנו צריכים לעשות את זה. פשוט אני צריך ללחוץ. אני לא זוכר איך עשיתי את זה. כי לפעמים זה דופק לי וואן שופינג. אני לא טוב כל כך בזה, איך עושים את זה. אוקיי, זה קצת קשה לי. אוקיי, הבנתי. את זה אנחנו הולכים לשים את זה אפילו פה. אבל הולך להיות בעיה. אוקיי, עם זה אין לנו בעיה. אוקיי, לא, אין בעיה, אני שם את זה פה. את זה עכשיו אנחנו הולכים לעשות ככה. אוקיי. אוקיי, נשים את זה ככה. עכשיו אנחנו רק צריכים להפוך את זה. אוקיי. לא זה, מה הקשר? לא זה. לא, אנחנו על זה. אוקיי, יופי, ככה. עכשיו אנחנו לוחצים, כן. סובב את זה X. ככה. לא ככה. את זה אני רוצה. אוקיי. אני צריך לסובב את זה. סובב. אוקיי, לא. אוקיי, נעשה את זה. נעשה קודם כל זה. ואז זה. אוי, לא. נראה
נשים את זה קצת עקום. אוקיי, נשים את זה ככה. מי שיצטרך להצליח את זה, יצליח. אבל איך אני מוסיף דברים? לא הבנתי. אם מישהו יודע, שיכתוב לי את זה, כי את זה אני לא כל כך הבנתי. אוקיי. אוקיי, סבבה. ואנחנו צריכים פה, שים פה איזה משהו משוכלל כזה. לא. אוקיי, נשים את זה יותר פה. נשים לזה שמירה. אוקיי, לא. מה הבעיה שלהם פשוט? אוי, לא. אני לא יודע איך עושים את זה. אוקיי, פשוט אני אלחץ על זה. אוקיי, ואז אני לוחץ סיבוב. נעשה X. ככה. לא. ככה X. אנחנו רוצים כזה. אוקיי. אנחנו לא מכוונים לכלום. אבל מה הבעיה? שזה יעבוד לי. ככה, למה אני לא יכול לשים דברים? יכול לכתוב לי? הנה, ליטרלי אני לוחץ על זה. הנה, סתם עכשיו אני מצביע על זה. הנה, ועכשיו אני לוחץ על זה וזה לא עובד. אתם לא רואים את זה, אבל ככה זה באמת. אוקיי. אוקיי, נשים את זה. את זה מסובב. אוקיי. בוא נעשה פליי. וואו, זה נראה קצת קשה. זה אפשרי בכלל? לא יודע אם זה אפשרי. וואי, זה קל. פה זה קצת קשה. לא, זה קליל. יו, זה כזה קל. לא, זה קל. תראו מה אני אעשה אפילו מרוב קלילות. אתם רואים? זה קל. כי זה מסתיר לי. עכשיו זה מובן. בוא נשים פה. לא, זה לא עובד לי. די. מה זה? אוקיי. יצאנו מזה. באמת יצאנו. אנחנו צריכים לייצר משחק מההתחלה. זה המשחק שלי. לא, אוקיי, אנחנו נכנסים לפה. צריכים להיכנס לפה. ניכנס למשחק חדש. שאנחנו הולכים לייצר עכשיו. חדש, הכל יהיה חדש. אנחנו חייבים ליצור משחק חדש. זאת כל הבעיה שלי. שים את זה. אוקיי. זה לא המשחק שרציתי. את זה מחיקה. אוקיי. יצירה אחד חדש. נקרא לו לוי. בוא נקרא לוי. אוקיי, ניצחון. אוקיי, זה לא זה. לא כזה. צריך לשים את זה משהו כזה. כן, כזה. אוקיי, נתחיל עם זה. אוקיי. אנחנו כרגע ככה. הבנתי.
לי 313. יש לי 1600. אני בזבזתי 313. עכשיו אני צריך עוד. אני רוצה להוסיף עוד דברים. איך אני עושה את זה? בואו נראה. טוב, אוקיי. בואו נעשה קודם כל בואו נראה אם זה סבבה. משחק שלי. שאני בעצמי לא עצרתי אותו, המשחק יצר לי בעצמו. אבל אין בעיה, אכפת לי. וואו, זה קשה. וואו. יואו, זה קשה רצח. אאוץ'. אוי, לא, זה קשה. אאוצ'י. וואו, מה קורה פה? וואו, זה קשה. אני לא עומד במהירות. אוקיי, אבל בוא נחריב את זה קצת. אוקיי. פה. אנחנו פה. אוקיי. אוקיי. אנחנו נשים את זה פה. אוקיי. יש. אוקיי, החלפתי את זה. עכשיו, אנחנו נשים את זה כאן. לא, חכו את זה. הנה, כן. כן, רק אנחנו הולכים לשים את זה פה. ועכשיו אנחנו הולכים ללחוץ על זה. אוקיי, עם זה אנחנו סבבה. אוקיי, עכשיו בואו נלחץ על זה. נשים את זה פה. סבבה? אוקיי. זה אמור להיות קשה בטירוף. בואו ננסה. אומייגאד, אי אפשר לעשות את זה. אפשר. וואו, קצת, זה סופר קשה המשחק שלי. השלב הלא אפשרי לסיום. אאוצ'י, איי. אוקיי. זה השלב. אאוץ'. נפלתי. פטריל. אאוץ'. זה לא אפשרי. וואו, איזה קשה זה. וואו, זה זז לי לבד. זה סופר מהיר. אוקיי, שמתי את זה על מצבי. אוקיי, זה לא אפשרי. אנחנו צריכים לסדר את זה. אוקיי, צריך לשים את זה קודם כל פה. ואת זה ששמה צריך לשים את זה פה. פה. אוקיי, עכשיו בוא ננסה שוב פעם. זה קשה. אני בעצמי לא מצליח לעבור את המפה שאני יצרתי. תכתבו בתגובות אם אתם רוצים סרטון של בלוקס פרוט חלק 3. אני כבר הגעתי ללבל 451, השקעה גדולה. נעשה מחר סרטון. אוקיי, אבל אנחנו צריכים יואו, זה כזה קשה. תראו, זה אפילו מסמן את כמה סיכויים אפשריים שאני אצליח את זה. אוקיי,
יואו, זה יותר מדי למעלה. זה לא כזה טוב. אתם מבינים? איך לשים את זה יותר למטה. אתם רואים? פה זה למעלה. אוקיי, אנחנו הולכים למחוק את זה. אוקיי, כן. מי שאצלי, סתם זה לא אפשר. פשוט נעשה ככה. לא, זה יותר מדי רחוק. אוקיי, נעשה את זה ככה. לא, נשים פה. ככה. אבל הבעיה שפה היא כזאתי. זה לא נותן לי לשים דברים. זאת כל הבעיה שלי. וואו, זה חשמל עליי. אוקיי, ננסה את זה עכשיו. אני לא מאמין שאני עושה את כל המשחק הזה. למרות שלא עשיתי כמעט כלום בזה. זה כזה קשה. טוב, יאללה, נעשה סרטון חלק 2, ליצור עוד משחקים של זובה, של סטמבל גיא, ויאללה ביי.